שאתה מלמד את דמותו האנושית והרוחנית. הרוחנית זה הספיריטואלית שלו, האנושית הדרך ארץ שלו, איך מדבר, איך הכל, זה דמותו. ימי נערותו של דוד מתחילים אי שם בשדה. דוד צעיר, באדמה מגדלת צמחים למיניהם. דוד היה רועה את צאן אביו, זה היה רועה, רועה את אחיו בצאן, כתוב במקום אחר. זה היה, העולם היה כזה, אנשים עוסקים במרעי צאן. גם אברהם אבינו, יעקב, כולם מרעי צאן. רועי צאן היו עבדיך, ככה אמרו לפרעה. שואל את עצמו דוד, מה כוחו מול אלפי צאן ששולט עליהם ומנהיג אותם? בחור צעיר, יש אלפי צאן, הוא מנהיג אותם, מה כוחו של האדם? מה כוחו? מה הוא בכלל שעושה כל זה? אדם מתעורר בשאלה, מה אני, כמו שאומרים? מה גיבורתו שהיכה את הארי, גם הדוב, שנשא סמי העדר? זה מסופר בשמואל א', מסתכל בשמיים, ממעל, המרעיפים גשם וטל, ובמאורות, שמש וירח וכוכבים, שנשגבה דעת ממנו, מאיתנו או ממנו הוא, הוא הוגה באמונה, מאיפה, מה, הוא מסתכל על העולם, הוא הוגה באמונה שלימדו אותיו אותיו בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הוא לא יודע למה. ואומר, כי אראה שמך, זה אותו המזמור שאומר דוד בתהילים, כי אראה שמך מעשה צבאותיך, הירח וכוכבים אשר קננת, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו, ותחסרנו מעט מאלוהים, וכבוד הדר תעטרנו, אותו האדם. כלום, הוא רואה את השמיים, מעשה אדם שקרו ברוך הוא, הוא רואה את הירח וכוכבים, אתה הקדוש ברוך הוא, מה אנוש כתזכרנו, מה אני האדם כנזנו, ותבקרנו, ובן אדם כתבקרנו, ותעצרנו מעט אלוהים, אותו האדם הקטן הזה, נתת לו חוכמה. עם כל העולם כולו, אותו האדם, ותעצרנו מעט מאלוהים, נתת לו איזה משהו קטן. וכבוד ואדר תעטרו פסוק, תמשילו במעצדיך, אותו אדם שולט על כל הבריאה כולה, כל שתה תחתיו, את הכל שתה. מה זה שתה? שמת תחת רגליו. מי מנהל את כל העולם? אדם. צונה, הנה מי העולם? צונה ואלפים כולם, בעלי חיים כולם, צון ובקר, הוא היה רועה, התחיל בצון, וגם בעמוד שדאי, מבר במות שדה, במות שגדולות בשדה, מי מנהיג אותם? האדם. תוך הגיחו במחשבה בשקט המדברי, היה לו לוקח את הכינור מהוגה בו. כשהוא חושב על כל הדברים האלה והכל, לוקח את הכינור, דוד היה מומחה בו, והוגה בו בנגינה ובנעימה. מה זאת אומרת הוגה בו? הוגה זה חושב. בצד אחד חושב, אני האדם הקטן הזה, אני רואה, אני הכל והכל העולם כולו, מסתכל בורא ברוך הוא בלא אותו, ואני האדם נתן לו את התבונה לנהל את הכל. מתחיל לחשוב מצד אחד, והוא שר נגינה מילים ונעינה, נגינה זה נגינה ונעימה, זה בניגון יש לך את הנעימות לתאם את זה. בנגינה זה ניגון, כן? ובנעימה לנעים את, לא כמו סתם מנגן את זה יפה, בנגינה ובנעימה. והיה הולך ומתעלה באמונה בהשם, בתוך המחשבה שלו הוא חושב באמונה בהשם, ובמה הוא חושב, בשכל, ומנגן במחשבה, הוא מתעלה. כאשר בא שמואל אל ישי בית הלחמי בשליחות השם למשוח מלך על ישראל, שמואל הנביא משח אותו והביא לפניו את דוד, כן, הוא בא לבית הלחמי. בית הלחמי זה דוד מבית לחם היה כאן, ובא אמר לו שיביא לו, והביא לו את דוד, והוא אדמוני עם יפה עיניים, עיניים יפות ואדם דם יפה, כן, וטוב רואי,
טוב, לראייה טובה, מי שראה אותו רואה משהו יפה. נהירה נתיירה שמואל ואמר, אף זה שובך דמים כעשיו, היה אדום, והרי בעשיו הרשע היה אדם דם, כן? מי יודע אם זה כל כך אדום אדום, מי יודע אם הוא לא שופך דמים, והבידו אותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, האם יפה עיניים זה מדעת הנדרין הורג. הוא הורג, אבל איך שהוא הורג, לא הורג סתם אנשים, אלא האם, זאת אומרת, אם בית דין, אם יש לדון אדם שחוטא וכך וכך, הורג, לא הורג סתם. עיני העדה, עם יפה עיניים, עיני העדה, כלומר עיני העדה, מה פירוש עיני העדה? אנשים מגדירים בעדה, כי מה יש באדם? העיניים שרואות, זהו עיקר האדם. אז עיני העדה פירושו נכבדי העדה, גדולי העדה שרואים מנהלים את העולם. טוב, רואי כתרגומו שפיר, יפה. במה? בתכונותיו, במידותיו. לא יפה רואי, אלא טוב רואי. טוב רואי זה הראייה עליו, היא שאדם נבון, אדם פיקח, לא בעיניים רואות, עיניים רואות את הפרצוף, אבל זה את העיניים. לא יפה רואי, שתרגומו יאה, כמו רחל, שכתוב בה יפת מראה, שמואל בעיני רוחו הנבואית ראה בדוד שלימות נפשי. ככה הסתכל עליו שמואל הנביא, הוא מסתכל על דוד, הוא רואה אותו בתור נביא, הוא רואה בו שהוא אדם גדול יהיה. האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. הוא משך אותו למלך. מי? שמואל משך את דוד למלך. בדוד נתמזגו אדמוני שבו עם יפה עיניים. מה זה? זה שני דברים מנוגדים. אדמוני מראה על אדם ככה, לוחם, הורג, בני אדם בצורה אכזרית, כמו שכתוב, הם מדדים בחבל השקיעו אותו מרצה, הם מדדים שתחבלים, אמרו לחיות, זה בזמן שהרג את הגויים, אז אמרנו ככה. אבל יפה עיניים, עין יפה. כמו שאמרו, עין יפה אחד מ-40, זה בעיניין מתרומו, תרומה ומעשרות. והיא דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. כיבור חכמינו, משפט לזה וצדקה לזה. מה הפירוש? משפט לזה וצדקה לזה. אם היו באים לפניו עני ועשיר, לדין. ולפי הדין, העני חייב. ככה במשפט יצא, שלפי כל המשפט, העני חייב. אבל העני אין לו כסף. והעשיר הזכאי הוא שוכר, אבל העני אין לו כסף, צריך לשלם לו. מה עושה דוד? עושה את פסק דין, מחייב את העני. והוא נותן כסף לעני צדקה, והעני משלם את החוב. זה הגמרא אומרת, כן? משפט לצדקה, עושה צדקה לכל עמו. כי במשפט לזה ומשפט לזה, ככתוב המעטריך יחסד ורחמים, כתרגמו זה הכלל יתיחי. טוב, כשת יעתר אותו במידת החסד ורחמים, טוב, עטרה תכשיט מכובד. טוב, אתם לא יודעים את זה. טוב, מכאן זה התאמה, מכאן פה אתם רוצים על דוד או רוצים פתוקים את זה? מי? אתה צצת אני לא אדם אחר. אתה לא, אתה לא, לא זהו הבחור שדיבר איתי. עכשיו אתם רוצים להמשיך כאן או אתם לדמור את המזמור? זה הקדמה, כל זה הקדמה, זה איך אומרים הקדמה בעברית, באנגלית? פרפאס. פרפאס, לא? פרפאס אומרים, לא? כן. בשביל להיכנס לאמרה צריכים לתאר קודם כל את דמותו של דוד, אחר כך נשים לזה. אתם רוצים לקרוא את דמותו, אני אתן לכם עוד. אולי הפרק אחד, בוא תיגעי גם את זה. מה שהרב רוצה. מה שאתם, או לתאר תמות הדוד, או נקנה לכם מזמור אם אתם רוצים. ניקח מזמור. מזמור. תהילה לדוד, או מחד המלך. עשינו תהילה לדוד פעם שעבר. אתם למדתם על תהילה דוד הולמך למלך? כן. למדתם אותו כולם. קטע הקטמה של הלל ולהתחיל עם הלל. טוב, אתם רוצים לזמור. שלום, שלום. אם אתם לא... או שיר המעלות אחד... אני אתן לכם את ההקטמה על השרתי ממדריך. כל השרתי ממדריך זה נקרא שמונה... כל אות שמונה פעמים, עשיתם אשר יעד ועשר יבנה, כל האלף שמונה, כל אחד שמונה. אתם רוצים לקחת את זה בדרך, תנחם שלנו בדרך, מה שאתם רוצים. התהילים כולה יפה.
איפה שאתם לוקחים אתם נהנים. בואו נקרא את את ההקדמה של עשרת ימים לדרך. טוב, הרפה בשבילה זה אשר ברא אלוהים לעשות. מזמור זה קופיות ת. יש לכם את הקופיות ת? תתחילו כאן בעמוד הראשון, יש שם קופיות ת. מזמור זה אמר אותו המשורה לפי סדר א' ב' של לשון הקודש. דיבר השם אלוהים עם אדם, בא דיבר אדם, כקדוש ברוך הוא דיבר עם אדם הראשון, ברא אותו והתחיל לדבר איתו. באיזה שפה דיבר איתו? אנגלית, צרפתית, ערבית, לא היו בעולם הזה. יידיש. גם היום היא לא שפה. זה עברית עקומה. אבל הראשון שדיבר איתו היה לשון הקודש, דבר, אומר לו, מדבר עם אדם הראשון מילה מילה, כן, תעשה את זה, תעשה את זה, מה דיבר לו, ככה זה יחשיה טובה, שם בדעתו של אדם הראשון להבין כל מילה מה שהוא מדבר. אתה מדבר, היית כותב בבית ספר, היית בגן, לימדו אותך מילים, קמת, לא ידעת אף מילה, אפילו את אבא לא ידעת, לימדו אותך אבא ואמא, כן, לא ידעת, נכון? אז אדם הראשון לא למד בגן, בבית ספר, בשבוע, מצא לדבר אותו השם, נתן לו הקדוש ברוך הוא דעת גדולה מאוד להבין כל מילה שהוא מוצא בפירושה. זה אדם הראשון. אתם תתעוררו בשאלה איך דיברת. לא, לא, לא. אתה חונן לאדם דעת. אתה מדבר מפני שלמדת. לימדו אותך לומר זה הפירוש. אם נתן לו דעת, כאילו כל מה שצריך רק כבר הוא מדבר איתו, יודע מה זה אומר אותי. אתם מבינים איך מגיעים? השאלה נשאלת לכל אדם, איך דיבר עם אדם הראשון? אל תאכל מעץ הדעת, אתה עושה את זה, איך אתה? כבר נתן לו מילה. לאכול, אדם הראשון. משנולד. נתן לו דעת, משנולד, אדם הראשון משנולד. כן, משנולד. נתן לו את הדעת. לא, הוא לא נולד גם כן. הוא לא נולד, נולד זה, נולד כשנולד מבן אדם, מאישה. אבל הוא נולד מאישה. משנברא. ברא אותו. מה זה מילת ברא בעברית? כמו ברא. ברא, בדיוק, בר החוצה מהאדמה. וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה ויטבע באדמה. מה זה וייצר? נתן לו צורה מתוך העפר שבאדמה, נתן לו צורה של אדם. אם מדבר הכל, הקדוש ברוך הוא ברא עולם תדדה ויטבע באפיו, אצבר קודם כל הצורה ואחר כך חלש ברא הצורה וייצר אדוני אלוהים ויתפח באפיו נשמת חיים. יתפח באפיו נתן לו את החיים, קודם כל הצורה ואחר כך את החיים. האדם רגיל כשהוא נולד מאמו כבר את החיים של העובר נמצאים לאט לאט גדילים באב, והילד כבר מתחיל להכות בבטן של אמו כשהוא קטן. כן, אבל האדם הראשון זה לא היה ככה, הוא נברא קודם כל ברא את נתן לו ירצון, לא צריך לברוא במעשים. מה פירוש מילת ברא? מילת ברא אמרנו כשאומרים רבי שמעון בר יוחאי, כי הוא בנו של יוחאי. כן, הבן אביו ירצון יצא מרחם אמו, בדיוק. אז אנחנו מתחילים כאן מזמור זה אמר אותו המשורה לפי סדר א' ב' של לשון הקודש. בא דיבר השם אלוהים עם אדם הראשון, עם נוח ועם אבות. בלשון שלנו דיבר עם אדם הראשון, עם נוח כשמת כל הכל המבול והבר, עם נוח דיבר אותו דבר, ועם אבות בא ניתנה התורה ובא דיבר השם עם הנביאים, עם נביאיו. באותיות אלו, מה איזה אותיות? אותיות אלפביתה שלנו, מבטא האדם את מחשבתו ורצונו בהפעלת חמשת כלי הדיבור שנטע הבורא באדם. אין אף שפה בעולם, יודעים? באנגלית יש עין? לא. אין להם. יש להם קוף? אין להם. אין. יש להם רש, יש להם אר. כן. אם אתה תיקח את החצה להם הרבה אותיות, יש הבדל בין ת' לת', אצלם אין.
אצלנו יש. מה ההבדל בין ת' ת' ת'? ת' למעלה, ת' למטה. אם אתם רוצים לדעת אלפבטה, רק הלשון העברית יש בה את כל הביטויים. רק. אצל האשכנזים, אצל האנגלים, יש א' ויש ה'. היא, כן? היא סייד, כן? היא יש להם. יש להם א' וה'. ב' יש להם. ג' יש להם, אין להם, יש להם ג'. G, אין להם גימל, go, go out, יש להם go, כן, דלת יש להם, דה, יש להם, פ, פ, פ יש להם, רגע, ה, יש להם, ו, יש להם, זין יש להם, אבל ח, אין להם, הם כולם ח. ת, אין להם, יש ת, T. אלא הם, יש לנו יש הבדל בין ת' ת'. ת' ת'. ת' היא למטה. ת' למעלה, אתה מעלית. יש הבדל. זה רק בלשון העברית. יוד, אי, יש להם את האי. אין להם יוד. יש להם אי, אי, כן, אי. וואי, וואי. זה לא אי. זה יוד. כן. יור, הם משתמשים בו. אצלנו, ההבדל הוא, אצלנו כשזה יוד, מתחיל ביוד, יא. אצלנו מתחיל וואי. זה לא מתחילים ביוד. וואי, אתה מתחיל בוואו, אחר כך יא. אצלנו, כשמתחילים יוד, יוד, מתחילה יוד, כן? אנחנו מבטאים את הביטוי של המילה, היא השם. עכשיו, כה יש להם קי. יש להם צי לפעמים. אחד מהשתיים, או כי או צי. לפי הדקדוק, לפי העברית, אם זה קו, אז זה קו. כן? חב אין להם. זה גם אצלנו. גם אצלנו אין חב, זה נוצפות. בוא, זה לא מהיסוד. לא מהעשרים ושתיים אותיות. חב לא מהיסוד? כן, לא, לא, לא מהח. גיחק מהחייך, כן. אצלנו, אחה מהגרון. א', ח', ה', ע', מהגרון. אצלנו הכלים טבעיים. אתה רוצה לומר א, תאמר א, א, ה, ה, ע, תאמר ע, תאכות. תקלתם, כן? ע, זה מהגרון. לא, אתה יודע, ע, אתה עמוק מהגרון, הכי עמוק. הוא לא יכול לומר עין. עין. תאמר. עין. אה? יפה, התחלת. למדת. למדת, לומדים בקטן. שפתיים. כן. עכשיו בומף מהשפתיים. בומף. אם אתה תפתח את השפתיים, תראה את ה... תעשה כך, תבטא בית. לא תוכל. וואו, לא תוכל. מן, פה, בומף. מהשפתיים. גיחק מהחייך. גיחק מהחי, תתלנת מהלשון. אם אתה רוצה לבטא דלת, אתה צריך להפעיל לשון. אם אתה תעטפול את הלשון, לא תוכל לבטא את הדלת. זה סטרץ מהשיניים, אין לך שיניים, לא תוכל לבטא אותה. אתה רואה, בתורת ישראל, אלפבטה, הם לפי האותיות שברא הקדוש ברוך הוא את האדם. זה רק אצלנו. אני אמשיך אדם. אחד מהגרון בומף מהשפתיים, הנה כתוב בספר, גיחק מהחייך, תתלנת מהלשון, שם לזניים. אין אף לשון, הנה, מכל הלשונות שבעולם, כמו אותיות לשון הקודש, שכל אות יוצאת מאחד הכלים הנ"ל, כמו שאמרתי לכם, תקראו בספר. הוא מבטא היגוי מיוחד. בלשונות אחרות יש שתי אותיות מבטאים היגוי אחד, או אות אחת. מהם משמש שני הגויים, היגויים. הנה, אף הלשון העברית, הקרובה ללשון הקודש, חסרה אות פה. כן. לשון הערבים אין להם אות פה. אות פה? פה אין להם. פה להם ולא ידברו. בערבית יש יותר מעברית. בערבית יש. בערבית יש יותר מעברית. לא, אבל אות פה אין להם. אין להם אות פה, אבל יש להם דוד. תשמע, אני יודע ערבית, אלפבטה שלהם והכל יודע ערבית. אבל אות
פה אין להם. יש להם אליף בתא תרג'ים חכה דל זל זל רש אין גן פא קף קף למימנון למליפיה למד אלף יש להם יא יש להם יא זה לא כן יודעים אבל אין להם אין להם את המילה הזו בשום אופן עוד פה זה פה להם ולא ידברו הם אין להם פה ידוע חסרה להם וגם ביטוי אות משתנה לפי מספר הנקודות שמתחת לקו ומעליו במזמור זה הנה אני אקרא לכם למשל אות יוד ותף ותף יש להם קו יא שני יהודים למטה שתי נקודות למטה תף יש להם למעלה שני למעלה יש להם האות הכתב של האות היא יכולה עם הנקודות למטה או למעלה משתנה האות אצלנו אין כל אות עם הצורה שלה מיוחדת באלף-בית זה רק אצלנו במזמור זה כל שמונה פסוקים מתחילים באות אחת מקו אותיות התורה לפי הסדר לכן אתם עשיתם מדרך שמונה פסוקים במה זקן ארץ וחול שמונה פסוקים בית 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 אלף בית גמר כולם ככה זה המזמור המילה כתב לא ידענו כוונת המניע למה? למה? מה? שאלה מה עם שין וסין? שזה הנקודה אצלנו? כן אצלנו אין שין וסין נסמך סע אין סין וסין זה סתם, זה בדקדוק עזב, אבל בלשון העברית אין. אין, אין שין וסין. קו אותיות התורה, שימו שתום התורה, אין שין וסין, יש שין. במשך הזמן, אולי אני כותב את זה כאן או באיזה מקום. מה עם שרה אימנו? אותו פעם, אמרתי לך. שרה אימנו. אין שין. אז קראו לה שרה. שרה. בלשון הקודש אין שין וסין שין זה שין וסמך סמך סע שע סע אחר כך אולי אני כתבתי את זה כאן או במקום אחר כתבתי את זה מה שעושים שין וסין זה חדש זאת אומרת זה לא באותיות התורה אתם מבינים זה יסודי אם יש סמך ותסע השין לא יכולה לסע ותסע יש מקומות אולי הבאתי את זה כאן באיזה מקום הבאתי את זה שהיו שואלים אותם לשבת בנימין אמור סיבולת או סיבולת רוצים לבחון אותו אם הוא ברק אם הוא סמך או שאושים ואומר סיבולת אולי יכול לומר שיבולת היה אומר סיבולת זה לא נכון שיבולת אז אולי אחד הבענו אותו אם הוא לאלה שיודעים לבטא או לא יודעים לבטא זה ידוע טוב המילה כתב לא ידענו לפי שהמזמור הזה כולו הולך על מצוות החוקים הבנויים על דרך שכל וחוכמה והדרכים שנקנית בהם החוכמה הם חמישה חושים מה הם מה? מה הם חושים? ראייה, שמיעה, דיבור, ריח ומגע הנה על דרך שכל, חמישה חושים והשישי שיאמרו העולם עיר פלונית במקום פלוני והשומע לא הלך שם ולא ראה אותם מעולם זהו, אומרים במקום פלוני זה אבל חמישה חושים והשישי שאומרו העולם עיר פלונית במקום פלוני והשביעי מה שיעידו המעידים כמו שאמר האל איוב הידעת את לדת יעלה סלע וחולל איילות משמעות בפסוק איוב והשמיני שאין השכל מורה עליו שהוא עמוד גדול ויותר חזק לכל בעלי תורה הוא מהו השמיני? הקבלה שבה התאמת בנפשותנו כמו שקיבל תורה מסיני וכן כל הניסים שנעשו לתאר והתאמת אתנו מפה הספרים דור אחר דור עברו אלינו הדברים האלה ודור אחר דור קיבלנו אותם אלה לא מהיסוד עכשיו ונראה לעניות דעתי נלעד נלעד זה רשתבות נראה לעניות דעתי הטעם לכך למה? ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ יום השביעי שהייתה שלימות הבריאה ככתוב ואחד אלוהים במשועי מבחר הבריאה מיהו האדם ותכלית בריאת האדם היא למה נברא האדם לעשות רצון בוראו ככתוב אשר ברא אלוהים לעשות רצון בוראו וחומש חז"ל והם לא נבראו כולם לא נבראו אלא בשביל האדם האדם הראשון אומר והם לא נבראו אלא לשמשני ומה זה? ואני אומר, מי אני? האדם
למה נבראתי? לשמש את קוני הקדוש ברוך הוא. היום השמיני לתחילת בריאת העולם הוא תחילת ימי המעשה של האדם. האדם נברא ביום שישי, יום שבת, אחר כך מתחיל ככה, זה משהו. המצווה הראשונה של האדם היא ביום השני במצוות המילה. מובנת? הוא הטעם. למה? האדם נברא ביום השישי, ביום השישי, שבת ביום השביעי, מתחילים עכשיו ביום השמיני, מתחילים את החיים. כן? שבת זה שבת. המצווה הראשונה של האדם היא ביום השמיני. מתי? מצוות מילה. הוא הטעם שמיום השמיני ועל אי רצה בעל חי לקורבן שיקריב האדם לבוראו גם כן. כתוב בתורה, מיום השמיני ועל אי רצה לקורבן השם השם. למה מיום השמיני? אחרי שנגמרו שבעת ימי הבליעה כולם, יום השבת נגמר הכל בשבת ואין נפס, אז מתחילה החיים. יום ראשון מתחילים החיים. ולכן התורה אומר גם כן, מיום השמיני ועל אי לקורבן, שמיום השמיני והלאה ירצה, אם אדם מקריב, יש לו בעל חי ורוצה להקריב אותו לשם פרה או בעל חי אחר, מתי? רק מיום השמיני והלאה שנגברו שמת בריאה. ללמוד, דוד המשורר אמר, מזמור זה בשמונה פסוקים עכשיו, אלפביתה כולה, כל אות שמע שמונה פעמים, אשר תמדריך, אשר נוסר את אף לא פעלו עמלה, כן? כולם, כל אלפביתה כולה בנייה שמונה פעמים, למה? דוד המשורר אמר מזמור שמונה פסוקים בכל אות מאותיות התורה, ללמוד שקיים למעשה את כל מצוות התורה. מה הם? העדות, החוקים, המשפטים, המצוות, הפיקודים שנאמרו ונכתבו באותיות אלף בית שלושון הקודש בכל כלי ההיגוי שברא השם באדם, ככתוב קל עצמותי תאמרנה השם מכמוך. בכל אות מאלפה ביתה, באחד מהשמונה פסוקים יש מילת תורה, אשתם מדרך ההולכים בתורת השם. כן, במה זה אתה בכל יבית את חבתי ובנו למה גרם בנו רק באות בית. הנה במה זקן הארץ רחוב אין מילת תורה. למה? בכל אלפה ביתה תמצא תורה. גמול עליו לך יחי ושמירה תורתך בכל מקום דרך שקר ותורתך חונני. בכל אות מהתיאות כתוב תורה, רק בבית לא כתוב תורה. ובמה זה כן הרבה לא כתוב תורה? באותיות בית אין מילה תורה, כי התורה מתחילה באות בית בראשית ברא. מובן? יפה. כשנעמוד על המזמור צריך להבין בשמונה פסוקים שבכל אות במזמור זה נוסף למילת תורה אמר מילת עדות, כי התורה היא עדות, ושלוש מהמילים פקודים, מצוות, משפט, חוקים. ושלוש מהמילים פקודים, מצוות, משפט, חוקים, שלוש מהמילים. הנה, תכף תראה, פרט לאותיות זין תחת שאין בהם מילת עדות, כפולה בהם מילת תורה נקרא עדות. זאת אומרת, בכל אות תמצא את המילים האלה, מצוות, פקודים, מצוות, משפט, חוקים, ארבע אלה. פרט לאותיות זה בכל אותיות אלפביתה שאנחנו מוצאים כאן בפרט. פרט לאותיות זין ותזכור דבר לעבדיך, או טוב עשית עבדיך, המזמורים האלה, או טוב תקרא את דבריך, אלה אין בהם מילת עדות, אז במקום עדות כפולה בהם מילת תורה הנקראת עדות. התורה נקראת עדות. השם במזמור יוצאת אמר דוד תורה תמימה, עדות נאמנה, פקודי השם ישרים, מצוות השם ברא מאירת עיניים, יראת השם, משפטי השם, תורה תמימה, עדות נאמנה, פקודי השם ישרים, מצוות השם ברא מאירת עיניים. הכל מדבר לנו על התורה שנקראת עדות, פקודים, אלה השמות שהזכרנו למעלה, אמרנו את עדות, פקודים, מצוות, בכל אחד מהם אתה רואה תמימה, נאמנה, ישרים, מאירת עיניים, משפטי השם, מיראת השם, כולם. תורה כוללת כל מצוות התורה. ככתוב תורה צבלנו משה, וחד תקינו חזל, לברך ברוך אתה השם, נותן התורה. הנה תורה. עדות, התורה נקראת עדות, ככתוב, ונתת אל אהרון את העדות אשר יתן אליך. שני, לוחות העדות. עדות השם נמח כבדבי, אנחנו רואים, גם מצוות שהן עדות על נס מיוחד מהניסים שנותן בנס,
ביציאת מצרים, פדיון הבן, פדיון בכור, יש לנו עדות, קדיש לכל בכור, פדיון בכור, פדיון ישראל, עדות שמת כל בכור במצרים, זה עדות הבכור. מצוות קורבן פסח מזכירה נש שחטו את אלוהי מצרים לעיניהם ולא פגעו בישראל. אכילת מצה, עדות, כמו ויישא עם את בצע, כותר נחמאס, כל מצווה, יתראה, כך כתוב בהקם עדות לכל תרשנו בישראל, עדותיך, די, גמרנו. עכשיו באנו למידת עדותיך, יש עדותיך ויש עדבותיך. עדותיך, כתב רד"ק, נראית בו הוו בקריאה, והוא עין הפועל. ואתה, מה פירוש הדבר? יש לך עין הפועל. פועל, כל פועל הוא שלוש אותיות. יש בו עין הפועל, פה הפועל, למד הפועל. שאומר לך. כתב רד"ק, נראית בו אביו בקריאה, והוא עין הפועל, אף על פי שהוא מנחה עין, שורש עוד, די נהפכה עין הפועל. פירוש, במקום עודתך, כתוב עדבותך. יש לנו, הבנתם קודם כל, יש, אתם יודעים, כל פועל, כל ורב, כמו שאתם יודעים, יש שלוש אותיות. אכל, שתה, ישן, הלך, כל פועל שלוש אותיות. זה כלל ידוע. עכשיו, אם אתה רואה כאן עדבותיך, מאיפה? השורש מה הוא? עוד. זה עיד עדות. השורש, כל פועל, כל שורש הוא כמה אותיות, הפועל כמה הוא שלוש אותיות, אכל, שתה, ישן, ופועל להעיד עדות, הפועל הוא עוד. מה עם השלוש אותיות? תאמר, כמו שוב. למה זה לא עדה? שוב, שוב, גור, שלוש אותיות, כן? דור, לדור במקום. שלוש תיות יש הרבה מהם, שיש עין הפועל, למד הפועל, פה הפועל. מה פירוש הדברים האלה? הפועל הוא שלוש תיות, פה עין למד, זה פועל, פועל זה ורב. עכשיו יש פעם העין של הפועל, זאת אומרת האות האמצעית, או פה הפועל האות הראשונה, או למד הפועל האות האחרונה. אז משתם עין הפועל, פה הפועל, למד הפועל. זה כלל ידוע. עכשיו אתה בא, פה אתה מבין את הדברים האלה, תתפונן עכשיו. עדות, איפה אנחנו? עדות השם נאמנה מחכמתית, מה השורש? עוד, אין ובדלת. עדות השם, גם מצוות, הנה, שני לוחות העדות, עדות השם נאמנה מחכמתית, זה שמות, גם מצוות שהן עדות על נס מיוחד מנסים של מצרים, המצוות מעידים, הם עדות על הדבר, מה שני? בנס יציאת מצרים. מה העדות? פדיון בכור. למה? מה העדות? למה אנחנו פדיון בכור? נו, זכר שמת כל בכור בארץ מצרים, ובכורות ישראל לא מתו, בשביל זה אנחנו עושים את פדיון הבכור. כשנולד ילד ראשון, עושים לו פדיון. אתם יודעים את זה, כן? למה? קדיש לכל בכור פטר לכל עם ישראל. באדם בהמה לי הוא, ואומרים שם זכור, לא מה בשביל שנעשה, כמו שתקראו בפרשה, פרשת שבהתחלה, בספר שמות שם, בהתחלה, תראו שם את הדבר הזה. למה קדש לכל בכל? מפני שמת כל בכל בעצם ישראל. ובכל ישראל נתלו, לכן אנחנו עושים פדיון בכורות. אז הנה אתם רואים את זה כאן, תסתכלו. פדיון בכור, עדות שמת כל בכל במצרים. כן? בשביל זה נעשה פדיון בכור. מצוות קורבן פסח, למה? מזכירה הנס שחטו את אלוהי מצרים לעיניהם ולא פגעו בישראל. נכון? אכילת מכה, עדות. וישא עם את בצקות, הרי מחמס. כך כתוב, היה כמעדות ביעקב ותורה שם בישראל. עדותיך, די. הבנתו עכשיו מה זה מילת עדות, כן? עדות, פרושו, המצווה נעשתה להעיד על דבר מסוים שהיה בישראל. טוב. יש, לכן אנחנו חוזרים עדות, התורה נקראת עדות, אני חוזר בהתחלה, שני לוחות עדות, עדות שמה יקבל פתי עדות, כולם ראה לנו, התורה נקראת עדות. אחר כך, גם מצוות בכור, עדות, מצוות קורבן פסח, גם כן היא בכור, שנעשה נס,
עכשיו, ממשיכים. עד ותיך, כתב רד"ק, נראית בו אהבה בקריאה. אתם יודעים שבתהילים יש מקומות שכתוב עד ותיך ויש עדותיך. נכון? זה לפי הדקדוק, איך אתה תכלו? עדותיך, עדות שלך. אבל עדות זה לא עדה. עד בותיך, לבטא את הוו, תראה תקראו כאן, נראית בו הוו לקריאה, כי השורש מהו? עין וו דלת. אז אתה צריך לבטא את הוו, לכן הוא אומר נראית בו הוו בקריאה, שאתה אומר עד בותיך, והוא עין הפועל. אמרנו לכם מה זה פועל? עין הפועל, יש פה הפועל, עין הפועל, והשורש הוא עוד, אז עין הפועל שלו זה הוו. עוד. כן, שאלה? למשל אחת, פה הפועל זה א', עין הפועל זה כ', למד הפועל זה למד, א', כ', למד, מחר, כל פועל שלוש אותיות, ויש פעלים שהם נחי עין וו. מה זה נחי עין וו בדקדוק? עין הפועל היא נחה, כמו עוד. שוב, אתה לא מבטא את הוו. שוב, גור, גור בארץ הזאת, אתה מבטא את הוו? לא. זה נקרא נחי עין הפועל. זה הגרמר שלה. כן. כתב רד"ק, נראית בו הוו בקריאה, והוא עין הפועל, אף על פי שהוא מנחי עין. אתה אומר, נהפכה עין הפועל. פירוש במקום עודתך, כתוב עדבותך. הבנת? במקום עודתך, הרי השורש הוא עוד, עין וו דלת, עודתך, במקום עודתך, עדבותך, אז עשו את הדלת קודם ואחר כך וו. הנה, הסבר הדבר, למה עשו זאת? כי עין אות גרונית, ואות וו מוצאה מהשפתיים, אתם מבינים את זה? זה מאוד מאוד חשוב, תלמדו דבר אחד. אנחנו הסברנו לכם דבר אחד, שהאותיות האלפביתה שלנו הם לפי הטבע. כל אות מוציאה חמש מילים. א', אחה מהגרון, בום, אף מהשפתיים, כמו שאמרנו לכם, גיחה מהדתונות, מהנוססר, מהשניים. יש לנו חמישה כלי דיבור, כן? שרק אצל עם, בלשון הקודש שלנו, ואז אתה מבטא את כל המילים לפי הבריאה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם. עכשיו, השורש של עדבותיך הוא עוד, כן? איך תבטא את הוו? עובדתך, עבדתך, עדבותיך, בשביל לבטא את הוו. זה לא, אז, השורש הוא עין וו דלת, אז אנחנו מקדימים את הדלת ואחר כך את הוו, כי קשה לך לבטא עבדותיך, כן? העין היא מהגרון, והוו מהשפתיים, וקשה לתאר את הגרון עם השפתיים לבטא אותם ביחד, אז לכן מקדימים את הדלת. הדלת היא מהלשון, והלשון יותר קל. הבנתם? לכן עדותיך. הנה, כתוב עדותיך, הסבר הדבר, כי הנה תקראו, אני קורא את זה. תקרא בספר, תקרא בספר. זה הלשון. תסתכל בספר, הסבר הדבר, כי עין עוד גרונית. ואות וו מוצאה מהשפתיים, מה שאמרתי לכם, וקשה לבטא אות גנונית עם אות מהשפתיים ואחריה אות דלת שמוצאה מהלשון, לכן הקדימו דלת לפני אות וו, כי הלשון יותר קל לשימוש מאשר השפתיים שצריכים סגירה ופתיחה. הלשון לא צריך לסגור לפתוח, ואילו בשביל לבטא בשפתיים אתה צריך לפתוח את הלשון, לפתוח את הפה, וקשה לך לעשות אותו אחרי עוד גרונית, לכן עשו עדבותיך. זה טבעי באדם, אתה רואה? זה דבר גדול. איפה אתה מצא את הפירוש הזה? תגיד לי. למה עדבותיך? אתה מוצא את הנקודה. מובן היטב? זה תראה גם כן בישיבה, תתמי להם את הנקודה הזו. עוד כתב בספר השלוש, אם זה כותב את זה הרד"ק, עוד כתב בספר שורש עוד, ונפחה עין הפועל, למד הפועל, במילת עדבותיך, שראה בהם וו בקריאה. כמו שנהפכה ועלתה ועולתה כפצפיה, במקום ועבלתה. צורי ולא עבלתה בו, צריך להיות עבלה. ובפסוק כתוב, ועולתה כפצפיה, כמו על בני עלווה, או שיש דוגמאות.
זה למדנו אתכם עכשיו, אתם תופצים את הנקודה עכשיו, למדנו את זה הכל, לא סתם מקרים, כן. אמרת, את בותיך למדתם את זה, זה שלוש עוד. הלאה. מילת עדות, כתובה בתורה, לפעמים מלא ולפעמים חסר. בתורה, הנה, דוגמאות, תקד. בנביאים, כשמיוחסת לגוף שלישי, עדבותיך כתובה מלא, וכן בתהילים עדבות עדבותיך, עדבותיך נאמנו מאוד כתובים מלא, ומזמור זה כל מילת עדות מיוחסת לגוף שלישי יש כתובה מלא ויש חסר. הנה הרב דקרון תטעם למה המשורה אמר מזה כמה פעם, זה לא בשבילכם, טוב נראה לי, אני מסביר מה שאני מסביר, לא בשבילכם, זה פיקודים, כן? אתם רוצים עוד ללמוד שמה או להיכנס למזמור? מה אתם רוצים? יש עוד דקדוק פה הרבה, הכל דקדוק, חוקים, משפטים, אתם רוצים עוד הלאה? אתם, אני רואה שאתם עייפים מזה, לא? לא. הדקדוק זה הבסיס בכל הלימוד. הבסיס של הלימוד. אתם רוצים להמשיך בזה? כן. הרד"ק, אתם יודעים מי זה רד"ק? זה רבי דוד קמחי, מדקדק גדול בלשון. לא נתן טעם, למה המשורר אמר במזמור זה, כמה פעמים כתב עדותיך בביטוי וו עדבותיך, ופעמים כתב עדותיך בלי וו, למה זה? לא נתן טעם. נראה לי, עכשיו אני מנצל לבאר, אדם צריך לדעת תמיד כשיש שאלה, צריך לחשוב כל אדם ואדם לחפש תשובה, אם יכול. נראה לי, אני כתבתי, דוד במזמור זה שבו אומר, קיים למעשה את התורה הנקראת עדות וכל סוגי מצוותיה, במזמור זה איך אומר, במשפטיך לא צרתי, מי אומר? דוד המלך אומר, כי אתה הורתני, עשיתי משפט וצדק, עשינו כן פלאות עדותיך, אתם שומעים? על כן נצרת הנפשי, מי זה? דוד אומר שהוא שמר את המצוות שעשה את זה, הוא מעיר על עצמו שהוא קיים את התורה. דוד בן זמור זה שבו אומר שקיים למעשה את התורה הנקראת עדות וכל מצוותיה, כך מעיד דוד, עדות, פיקודים, כשאומר עדותיך עם אות וו כתובה ומבוטט, עדותיך, התכוון לכלל מצוות התורה שנקראת עדות, ונתת אל אהרון את העדות, עדות השנים, אנחנו כבדים שהעדות של התורה נקראת עדות, וכשאומר עדותיך בלי וו, זה דבר יפה, אתם שומעים? כשאומר עדותיך עם וו, זה פירוש של התורה. וכשאומר עדותיך בלי וו, התכוון למצוות שאין עדות על הניסים שנעשו לישראל, כמו קריעת ים סוף, ויקם עדות ביעקב, שהיה מעשה, עובדה, ותורה שם בישראל. וכן כתוב, שמרתי פיקודיך ועדותיך, כלומר את המצוות שלך. מוכיח שעדותיך בלי וו רומזת למצוות שאין עדות. זאת אומרת שבכוונה כתב אותם פעם מלא ופעם חסר, פעם כתב עדותיך פעם עדותיך, מה שזה משתמע לזה, זה הביאור שלי. מובן? אתם מבין? למה הוו גורם לדרש שלך? מה? למה הוו הופך את ה... לא הופכת, לא הופכת, לא הופכת. יש, או אני כותב אותם מלאה או לא, מפני שהמילה צריכה להיות עין דלת וו, השורש. אמרנו כבר השורש הוא עין וב דנת, אתה מקדים עין דלת לבב מגמר מלמעלה. עכשיו כשאני אומר, יש לי מקומות שלא כתובה וב, חסרה אות. למה? הוא נותן טעם, הנה אומר לך, הנה, כשקיים למעשה את התורה נקראת עדות וכל מיני זוגותיה, הוא כותב את זה מלא. וכשאומר עודתיך בלו וב, התכוון למצוות שאין עדות על הניסים שנעשו לישראל, לא שהוא קיים את המצווה, אלא מה שהקדוש ברוך הוא עשה. אז כותב בליבם. כשהוא מדבר על מקום שהוא קיים את המצווה, אז הוא אומר את העדות מלא. כשהוא מדבר מסך לבדה, הוא זה בליבם. מואן, זה הסבר שלי. אני חיפשתי למצוא את ההסבר. הוא כתב ככה, יש כך ויש כך. אבל לא הסביר למה אלה כך וכך. אז אני לקחתי את הפסוקים, התחלתי לעיין בכל פסוק ופסוק למצוא. איזה נקודה. פקודים. מה זה פקודים? זה מלשון פקודה. כן, כתב על הדעה, מה זה פקודה? כן, מה זה פקודיך? מה זה פקודיך? שמרתי פקודיך בעדותיך, פקודי נרדיך, איפה תיקח לך את הפסים?
יש הרבה. אתה ציווית פיקודיך לשמור מאוד. המצוות שפקד השם נקראים פיקודיך, כן. כתוב רד"ק, מצוות שהשכל מורה עליהם, שהם כפיקדון וכדבר גנוז. גנוז בלב האדם. עד כאן. איפה שכותב, מה פירוש, איך המצוות נקראים פיקודים? אומר לך, אני, מה זה פיקדון בעברית? הפקדתי דבר אצלך. כן. דבר שאתה, אתה שומר עליו, כן? זה פיקדון. הוא גנוז אצלך, דבר שני גנוז אצלך. פיקודים, כתב רד"ק, מצוות שהשכל מורה עליהם, שהם כפיקדון, וכדבר, וכדבר, גנוז, כן? מה זה גנוז? שמור, וכדבר גנוז. איפה זה? בלב האדם. זה נקרא פיקודים. כי הפיקדון מורה על דבר שהוא שמור. אני הפקדתי אצלך דבר אתה שומר עליו. אז השתמש בפסוק בפסוק פיקודיך. הנה. מצוות שהשכל מצווה עליהם, מורה עליהם, זאת אומרת, שהשכל מורה עליהם לעשות אותם. לא מפני שהתורה דווקא אמרה אותם, אלא שהשכל מחייב אותך לעשות אותם. מצוות שהשכל מורה עליהם שהם כפיקדון וכדבר כנוז בלב האדם. איך זה נמדר? כלומר בלב שלך מחייב אותך, אומר לך לעשות אותם כאילו גנוז בלבך. זה כתוב פיקודים. כתב נאמנים כל פיקודיו, התורות והמצוות המנטועות בלב כל האדם. על כן אמר עמהם נאמנים. ולי נראה, אני מביא כל פרט ופרט, מביא מה שכותב זה מפרש, ואני אחר כך מנסה לבאר גם כן כמה שאפשר, 70 פנים לתורה. וגם אדם צריך להשתדל לעשות גם כן משהו, לחשוב, לחשוב, לחשוב. אני כותב, ולי נראה, פיקודים מצוות עשה שהן לזיכרון, כמו מצוות שבת, זכור את יום השבת לקדישו. למה? כדי שנזכור שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בששת ימים, ברא אותו ואחרא. זכור את אשר עשה לך עמלק, זכור, כדי שנמחה שמו, כי מלחמה להשם בעמלק מדור דור. וכן מצוות שאין לי זיכרון בכלל, שאין להם קשר ישיר לנס, כגון מצוות ציצית. מה כותבים? וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. זה מצוות זיכרון. מצוות תפילין וזיכרון בין עיניך כברת הכל מסיים, ועשית רק שבועות ושמחת וזכרת כי עבד היית. כותבים בהם זיכרון, כן? מצוות חברתיות, שילוע עבדים בשנה השביעית, לא תעסוק שכיר עני וביודק את שכחה ופי הכל אלה, וזכרת כעבד היית בארץ מצרים. כל דבר שהוא לזיכרון, המצוות האלה. ואפשר שזו כוונת דוד באומרו, מעשה ידיו אמת ומשפט, נאמנים כל פיקודיו, נאמנים כל פיקודיו ציווה אותנו לעשות כדי שנזכור מעשה ידיו. זה ביאור הפסוק. מצוות הוא שם כללי לכל תרי"ג מצוות התורה, מהם מצוות עשה, מהם לא תעשה. שני מיני מצוות בין אדם לחברו, בין אדם למקום. על הראשון שאמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול זה, הגויים אומרים את זה, יען כי מי גוי גדול אשר הוא חוקים משפטים צדיקים. והשניות לא הבינו הגויים את טעמי, מה הם? מצוות שבין אדם למקום, מצוות שבינינו ובין השם. הגויים לא הבינו למה, בין אדם לחברו יודעים, רואים את זה, כי אמרים לא גולם. אבל השניות לא הבינו הגויים טעמם, אבל יראו כי משמירתם השגחת השם דבקה בישראל. כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרויים אליו, כהשם אלוהינו בכל קוראינו אליו. זה אומר השדל, פרשת ויתחנן. משפטים, מה זה משפטים? ושאמרנו חוקים ומשפטים, מה זה משפטים? הם הדינים שבין אדם לחברו, נקרא משפטים. חוקים, חוק, עניין גבול. מה זה גבול? עד כאן. מה פירוש? אל תשאל שאלות למה. פה לא תוכל להגיע לטעם, נקרא חוק. הנה, ההפך מזה, ופערה פיה לבלי חוק. מה זה לבלי חוק? לבלי גבול. הנה, תביא ישעיה ותראה מה זה. יש לך ישעיה פה, תביא, אני אסביר לכם. אסביר לכם מה זה לבלי חוק. הלשון העברית צריכה הרבה לימוד. תנ"ך, תביא בייבל קטן בלי פירוש.
אין לך בייבל קטן? יש, יש, בסד השני. לא יכול להיות, תפריה כזו לא יהיה בבייבל. לא, יש, keep going, הנה איזה תנה. לא, keep going. פסוק מישעיה זה, תביא, תביא לגן הזה לך את הפסוק, אין את הפסוק. פערה מלשון פתחה. כן. מערפיה. אבל מישהו פעור, הוא כמו... הוא... כאילו פער האדם. Para, kilo. No, I'm not saying the same thing. I'm saying a person. Description. Para. No gavo. How is it? The per K. Yeah, in no. No. Divligo. He nehoi per K. Wild. Wild. Para fear. Her mouth is. הנביא ישעיה מנבא על ישראל, הוא מתאר את ישראל שהיו חוטאים. הוי משכימי בבוקר שחר ירדופו, ואחרי בנשר יין ידליקם. הבנתם את הפסוק? היו משתכרים אנשים בלילה, ביום, שותים, עזבו את התורה, נבא לחרבן הרי. הוי משכימי בבוקר שחר ירדופו, קמים בבוקר, בבוקר רוצים לשתות שחר, לשתות בבוא, ואחרי בנשף מחרים בלילה עד חצות לילה בחרצי יין הדליקם, היין מדליק להם, מתחמימים כולם משתי את היין, מנבא עליהם הנביא שהיה, והיה כינור, במה הם עושים? במה התעסקים? כינור ונבל וטוב וחליל ויין משתיים, שוטים, משתכרים, שרים, רוקדים, משתגעים, כמו שאומרים היום ואת פועל השם ואת פועל השם לא יביטו ומעשי ידיו לא ראו, לא מתענים, לא במצוות ולא במצוות ולא בעצים דבר, רק משתוללים כמו שאתה רואה פרעים היום גם כן. לכן אומר הנביא ישעיה, גלה עמי מבילי לעת וכבודו מתרעה והמונות שישמע. בשביל זה באה הגלות. נביא ישעיה מנבא לפני החורבן בשנים, הוא מתאר שתבוא גלות, הוא מדבר את זה כאילו עבר. לכן גלה עמי מבילי לעת וכבודו, מה זה כבודו? האדם הוא הכבוד. מתרעה, מה זה מתרעה? אנשי רעב, מתים רעב. זה היה בעם ישראל בשביל שבאה הגלות. והמונו, המון עם, כשיחי צמא, יבישים מרוב הצמא, בזמן שבא האויב, והרגו בהם, וברחו, ומדברות, והכל מתו ברעב ובצמא. זה לא סתם הגלות, זה לא סתם גלות. היום אנשים שקטים, לא יודעים עדיין מה יהיה בעולם. כשבא האויב, כשגזרה השם אצלנו, גלה עמים בלילן. ובסוף מה היה? עם ישראל גלה מהארץ. היה חורבן, חורבן בית ראשון, וחזרו אחרי 70 שנה, אתם יודעים, שחזרו לארץ. למה? קמו גדולי ישראל שהיו שרידים וחידשו את הכל, וביניהם היה מרדכי היהודי, וזה היה נס של המן פורים. כל העניין הזה, הכל נעשה ב-70 שנה אחרי חורבן ירושלים, והכל גלה, נשבר הכל, טפח הכל. למה? היהודים קמו והתפללו וצעקו, והיה להם 120 איש שנשארו גדולים, והמאה ועשרים עליה היה ביניהם חייגה זכריה ומלאכי הנביאים האחרונים ועוד ועוד, בקושי מתאו ועשו 120 איש גדולים צדיקים כאלה, והם הכל נהפך לטובה. זה היה נס של פורים. אחרי שהמן ביקש להשמיד, להרוג את היהודים, לחסל את היהודים, ותכננו תוכנית מלאה לגמור עם כל היהודים ביום אחד, מה פירום אחד? איך כל היהודים היו מרוכזים באזור הזה במזרח, לא פה במזרח, ופרס שולטת והגויים שם מחכים, רק תצא פקודה, תקחו את הרכוש שלהם, תקחו את הכל, תהרגו את כולם, אין שום דבר. ואז הסכנה גדולה, ואז אתם קוראים זה נתפורים, והנה הכל השתנה לטובה. ואחר כך חזרו לארץ ותחילו לחזור ועשו הרבה טוב, ושוב פעם חזרו לרעה. כשחזרו לרעה יש יצר הרע, שוב פעם לומדים מהגויים, באו היוונים, התחילו היוונים והאחרים התחילו להתחבר מהגויים, ושוב פעם חורבן שני שאנחנו בו עד היום. והתורה אומרת את זה,
לפני זה כתוב בספר התורה תקרא אם בחוקותיי תלכו בספר ויקרא וכתוב בספר דברים בפרשת כי תבוא הכל כתוב והתקיים אבל מה? דבר מעניין העם היהודי קיים למרות כל מה שעשו לנו העמים כולם נעלמו איפה יוון היום? יוון כבשה עד אלכסנדריה זאת אומרת כל האירופה הזו ואת האסיה שלנו ואת ארץ ישראל והכל והגיעו עד קיירו עד אלכסנדריה הכל כבשה איפה יוון היום? כמה שווה? לא שווה כלום נכון? מה החוכמה שלה? איפה הפילוסופיה של יוון? לא קיימת הכל נשכח תורת ישראל קיימת עד היום זה אני וזה עם קטן עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה ולצערנו הרב מתחילים אלה הציונות החדשה בכל מה שאתם רואים למה באשואה באירופה ששם 1.5 מיליון נהרגו לא סתם שם אם אתה שומע על הרצל אביו של הרצל היה התנצר כלומר הגויים, היהודים שם הלכו למדו מהמתקופת אתם לא יודעים היסטוריה אני לא יודע באירופה אתם לא יודעים את ההיסטוריה לא? ההתבוללות שהתחילה בגרמניה ההתבוללות שהתחילה בגרמניה איומה עזבו בכלל את היהדות והתחילו להתחתן עם גויים ולקלקל הכל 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 באה השואה עכשיו אז ראיתם את הפסוק כמו שאמרנו וכבודו מתר לאכן גל העמים מבלידת וכבודו מתי רעב, פרושו אנשי רעב, והמונו, וכבודו, זאת אומרת, אנשים הנכבדים, הגדולים, והמונו והעם הפשוט, שיחי צמא, מתים בצמא, ברחובות. על כן פעלה שזה, הנביא ישעיה אומר, טוב, זה לא לכתוב לכם, לא קורא לכם עכשיו את ישעיה, רק את הפסוק הזה, אמרתי לכם אותו. עכשיו, איפה אנחנו? נמשיך איפה פסקנו כאן? בפיקודים בסוף השדם עכשיו זה משפטים חוקים חוקים חוק עניינו גבור עניינו גבור איפה אנחנו? למטה כן ומשפטים כן משפטים הם הדינים שבין האדם לחברו פשוט חוקים חוק חוק מבור חוק עניינו גבול איפה יש לנו דוגמה? הוא פערה פיה לבלי חוק, לבלי גבול לבלי גבול החוק מגביל החוק מגביל את חופש האדם האדם הוא חופשי לעצור מה זה בא החוק אומר לך אסור זה זה מילת חוק לבלי חוק אין גבול החוק זה גבול מצוות התורה החוק מגביל את חופש האדם מצוות התורה שלא נגלת טעמם נקראים חוק אתה לא יכול לתת טעם, זה נכון, מוגבל, מה פירוש מוגבל? אתה לא יכול לתת טעם, תקבל אותה, גזרה מן השמיים, הנה, החוק מגביל את חופש האדם, הנה, זאת חוקת התורה, ויקחו אליך פרה אדומה, למה פרה אדומה תמה ואחר כך מקריבים, ומתארת את הטמא ומטמא את הטהור? חוק, וכמו שאמרו, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, איסור כלאיים, צמר ופשתיים, למה? חוק. לא תלבש שערות נזר מרבצים יחדיו זריעת כלאיים והלבעת כלאיים לפי שהם מעל לבינת האדם שכל האדם מוגבל למשפטים השכל משפטים שהשכל מחייב אותם אז נותר לך דברים שאין השכל מחייב אותם נקראים חוק כי שכל האדם מוגבל מדוע כך הוא הטבע למה כך הטבע אתה שאל על הטבע אתה אומר זה נטור ומדוע כך הנטור אתה לא יכול לצטע גם הטבע שטבע הבורא בהנהגת קיום העולם הוא גדר חוק ככתוב חוקות שמיים וארץ אנחנו קוראים לו זה טבע ומי יצר את הטבע? הבורא למה? כך זה החוק שלו שבו זה מעניין אמרתך היא התורה ככתוב ושמרו אמרתך ובריתך אינצורו טוב גם מאמר השם לדוד על ידי נביא או ברוח הקודש גם כן אמרתך כי קברת השם תורבני קרא אמרה פה כל המילים בביטויים שישנם באלפבית הם הביאו אותם דבריך לא עשרת הדברות בלמד אלא כל התורה היא דבר השם כשהוא אומר לי דבריך יחלתי דברי מה שאומר על ידי הנביא אני מקבל אותם בשמונה פסוקים המתחילים באות א'
אשרי תמימי דרך, כן, השמונה הראשונים, משבח דוד את האלוהים בדרכי השם ושומרים מצוותיו ולא פעלו עוולה. זה הפתרון. אשרי תמימי דרך ההולכים בדבר השם, לא עשו עוולה, שנותרי עדותיו בכל יבדושו, אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו חודה ולא פעלו עוולה. הוא מבקש מאת השם ללמוד את חכה, איך כתוב, הנה תקרא את המזמור. אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם, אשרי נותרי עדותיו, כלומר שומרי עדותיו בכל לב ידרשו, אף לא פעלו עוולה גם כן בדרכיו הלכו. הכל באלף פה. אתה ציווית פיקודיך לשמור מאוד. למה ציווית פיקודים? דברים שאין בהם טעם, כדי שתשמור מאוד, תשמור את הכל, גם מצוות שאין בהם טעם. אחלי, מה זה אחלי? אחלי, אני מבקש, כמו לחלות פניך. אחלי, תפילתי, בקשתי אליך, אחלי, מה אני מבקש? מה מבקש דמיד המלך ואת השם? יקונו דרכי לשמור חוקיך, שהדרכים שלי יהיו. אני מבקש אותך שתתן לי את הדבר הזה, שהדרכים שלי יהיו לשמור את חוקיך. זה בקשתי ממך, כך אומר דוד, מבקש. אחלי, יקונו דרכי לשמור. כשאני אשמור את החוקים שלך, לא אבוש ואביתי אל כל מצוותיך. אפילו חוקים שאין להם טעם אני מקיים, לא אבוש ואביתי אל כל מצוותיך. עכשיו תקרא פה מה אני אומר. בשמונה פסוקים המתחים באות אלף משבח דוד את ההולכים בדרכי השם שלו ונשותיו ולא פעלו עוולה. הוא מבקש מאת השם ללמוד את חוקיו, אז לא אבוש בקיום כל מצוות השם, שכל אדם יוכל להבינם. אפילו את החוקים אני מקיים. ובשמונה פסוקים המתחילים באות בית, דוד אומר על עצמו שבליבו ובשפתיו מספר בתורת השם ושמח בכל ליבי דרשתיך, אל תזכיר אותך בלבי סבנתי בלתיך. הכל הוא מדבר על עצמו, כן? בשפתי ספרתי כל שמיך בלתיך עשיתי. הכל הוא מדבר על עצמו שהוא מקיים את כל מצוות השם. טוב, טוב, זה אומר איפה אמרנו? מאות גימל עד עוד עטף בכל עוד חוזר במילים שונות על מה שאמר באות א' ב'. אותם המילים, התוכן שאמר באלפה בטא השתם דרך במה זקן הרחו, חוזר על אותה הרעיון בכל אלפה בטא הזו במילים שונות. תקרא מאות גימל עד תף בכל אות חוזר ממילים שונות על מה שאמר באות א' ב' השתם דרך במה זקן על התורה, מקיים כל מצוות התורה, חוקים ומשפטים וכו'. ואם זה דוד המלך מקיים את התורה, ואם זה עושה צדקה ומשפט, הוא מתפלל להשם שיציל אותו מהרשעים ומטרידים אותו מלמוד, שייתן לו בינה להבין את התורה כדי לשמור אותו. כל האלפה בטא חוזרת על הרעיון הזה ארבע פעם בכל באותיות שונות. ועכשיו המזמור אתם תלמידו אותו, זה מובן. אבל עכשיו נתן פתח להבנת המזמור עשיתם מדרך. עכשיו תקראו אותו בפרשנות, יש כל מילה ומילה בספר הזה. אני אביא לכם בעזרת השם ספרי תהילים, כמו שאמרתי. תגידו מי שרוצה את התהילים הזה, כן. תמידו פה המילים, אתם תמידו משהו. כן, הנה למשל בחוקותיך אשתעשע. מה זה אשתעשע? אשתעשע כאילו אתענג. הנה, אני לא מעריך בפירוש אשתעשע, אתענג. לא אשכח דבריך שיצאו מפיך, דבריך שיצאו מפיך לא ישכח, כלומר קיים מה שאמרת. בקיצור נמרץ, אני מבין את הפרשת, אתם רואים. זה יפה מאוד, ככה תוכלו להבין את הקטע. בקיצור הזה תוכלו להבין, גל עיניי. מה פירוש גל עיניי? תפתח את עיניי. שאני אבין. מה? להבין. העיניים לא צריך עיניים, להבין, העיניים מבינים? כן, זה ביטוי להבין. ומה, איך זה? כי העיניים רואים, ומהראייה מבינים. לא. יש עבר שהוא לא רואה ובכל זאת הוא מבין. כן, אבל מישהו צריך לומר לו מה רואים. העיניים לא העיניים של הבשר, אלא עיני השכל. זה תיאור. גלות, כן? העיניים של השכל, כמו שהעיניים רואות את החומר, השכל רואה את הרוח. זהו גל עיניי. אתה רואה, אני לא מעריך בזה. תסתכל פה. גל עיניי, שכלי. והביט נפלאות, מה זה נפלאות? עניינים מכוסים וסתומים שלא יודעים. בקיצור נמרץ, תן לי להבין את הדברים הנסתמים הסתומים שלא מבינים אותם. כל אתם שמים לב, תקחו עכשיו את המזמור, תראו בכל מילה שני מילים מבארים עניין.
זה הפירוש, בלי להעריכת לשון. זה כדאי שתמידו את זה. גל עיני שכלי, והבית הנפלאות, עניינים מחוצים וסתומים. ותומים בתורתך תגלה לי לדעת אותם. זה כלל כשלמידו את התאינים בקיצור נמרץ, אתם רואים בפירוש קטר למילים הנקודם. הגיע הזמן? הגיע הזמן של מנחה. מנחה, טוב. עכשיו תלמידו את השם מדרך, ואת השם מדרך אתם יודעים שאומרים אותו על נפטר, אומרים את האותיות של השם שלו והכל תמיד. האלפבית הזו היא משהו גדול מאוד שכדאי ללמוד אותו. זה טוב, אל תלמידו. תשתמשו בו. בכל עניין, בכל מקרה, תשתמשו בו.